אנחנו היינו כאן בארון. אף על פי שהיו שתי ארונות, היה ארון אחד שיוצאתם למלחמה, ארון אחד היה בארון הברית, הפעם הזה זה היה משהו אחר. כאן יוצא ככה מכל המפרשים, ויאמרו, ויבואם אל המחנה ואומרו לפני ישראל, למה לגפנו השם היום לפני פשתים? לא עשו חשבון של תשובה, אלא חושבים שיוצא את הארון, כמו שכתוב, ויהי בנשוא הארון היום, מה שקום השם וינוסו בך מפניך, מה שאנחנו אומרים לפני, כשמוצאים את הספר תורה מן הארון. אז כנראה הם חשבו שבזה לבד הם ינצחו. לא עשו חשבון שאם הם ניגפו, צריכים לעשות תשובה לבדוק את הסיבות לחטא, אלא הם חשבו שבזה לבד הם ינצחו. למה נגפנו? לכאורה היה צריך לשאול מה החטא, לבדוק, לא. זה מעניין, מדוע זה היה ככה. למה הם נהגו בצורה כזאת? לא עשו חשבון של תשובה. לא עשו גם שום חשבון של תשובה, אלא בסך הכל עשו חשבון. שאולי הקדוש ברוך הוא לא נמצא איתם, אז אם יביאו את הארון, כן יהיה איתם. היה כתוב, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, בתוכם של כל אחד ואחד. לכן כאן קרה משהו שעיוורון, הנה הוא אומר באמת. הכתוב מספר שלא תלו את מפלתם מעשה מרעים, שלא התייצאו בשמואל, אלא בזה שלא היה ממרון השם, זה שמה למה נגפנו השם. תנא דבליהו, על כל הקדוש ברוך הוא בורא מידה כנגד מידה. בני ישראל יצאו למלחמה הזו ונקפו בגלל מעשה מקולקלים של בני עלי, ונהרגו מהם 4,000. אמרו בני ישראל, למה נגפנו השם לפני פלישתים? באותו שעה אמר הקדוש ברוך הוא, כשהיו בני עלי מגיעים מכניסים אותי בעזרת ישראל ובעזרת נשים, לא אמרתם לו כלום. עכשיו שעצרתם מלחמה, למה נגפנו היום? ואף על פי שנאמר עליהם לא טובה שמועה שהיה בני ישראל מרענים, מלא מאוד ברעום ועד לא די, אלא צריך להשתדל את הקן החטא, כן. פה זה בעיה גדולה, אני מרגיש את זה בעיה לעצמנו היום גם כן. לא מחו, כשלא מוחים יש בעיה, עם ישראל נענש שלא מחו. זה מה שכאן הוא מביא, הילקוט הזה, את הטענות האלה. לא עשו חשבון. א', היה לנו כאן, הוא מביא כאן שלא מיחו. תנא דבליהו אומר כאן. למה? לא מיחו. לא הבינו שהם צריכים לעשות תשובה. ראו את עצמם צדיקים, לכן שאלו למה נגפנו, למה נגפנו של לפני הפלישתים. זה היה סיבת העונש, כמו שכתוב. הנני נשפט אותך על אמורך, לא חטאתי. לא חשבו להטיב, לעשות תשובה השם. רק החליטו שיקחו את הארון. הארון לא היה, זה לא היה הארון שהיה יוצא יותר למלחמה. זה אהרון יושב הקרובים, זה מה שהאהרון שצריך היה להיות במשכן כל הזמן. אף על פי שהספרד רשי בחומש אומר שהיה שני אהרונות, אבל פה רואים שזה לא אהרון הרגיל שהיה בו, אולי שברי לוחות היו בו, אלא מחלוקת בין התנאים איך זה היה. כל פנים ככה, זאת אומרת, הם בשזה, הם החליטו, הם צדיקים, הקדוש ברוך הוא לא נמצא איתם, הם לא יודעים למה, אז הקדוש ברוך הוא יביא את הארון וזה יגן עליהם. והם אומרים לבני ישראל, למה נגפנו השם היום לפני פלישתים? לא חוזרים בתשובה,
אלא ניקח חמלנו משילו את ארון ברית השם ובוא בקרבנו וישיינו מכף רבינו. וישלח העם שילו, שלחו את העם לשילו וישאו משם את ארון ברית השם צבקות יושב הקרובים. יושב הקרובים, זאת אומרת, הם חשבו שכיוון הם לא הבינו שהמקדש זה רק סיבה שהשכינה תשכן בתוכנו. יש כאן גם כן בזה עצמו כישלון גדול לחשוב שהשכינה שורה רק שם. נכון שהשכינה שורה בבית המקדש באופן יותר מיוחד, אבל זה לא פותר את הנושא. יש שם שהם נהלים ארון ברית האלוקים ועובדי פנחס, הם היו הכהנים והם הביאו איתם. במיוחד מזכירים אותם, הם היו סיבת החטא. חופני פנחס היו חופני סיבת החטא. ומשמיים כך סובבו שהם יבואו, כדי שירגישו כולם שזה היה סיבת החטא. ויהי כבוא ארון ברית השם אל המחנה ויריעו כל ישראל תורה גדולה בתום הארץ. השאלה איך הביאו אותו? ודאי ששני האנשים האלה לבד לא יכולים לסחוב, אלא הם היו אחראים על זה. הרד"ק מסביר כך, למה מזכיר לעשות את זה ככה? טעם הסיפור הזה לומר, כי אדון החילות להגביר רעביו להחליש אויביו, ויושב הקרובים אמר להודיע כי הוא קרוב לבני אדם לכל אשר יהיו באמת. לולא עוונות לכל זה היה נמצא, והבנות גמרו, ומפני זה אמר, ושם נעלים ארון ברית אלוקים וכבדים פנחס, להודיע כי הם גמרו מכשלה, וגם כדי שיבואו למלחמה, כדי שהם יצאו למלחמה, משמיים סבבו ככה את הטעות, לא מנעו מהם את הטעות הזאת, כדי שימצאו באמת עם הארון למלחמה, וככה יענשו, ואז יתברר כל מידת הדין של הקדוש ברוך הוא. אומר הרד"ק, מצאנו מחלוק בדברי הז"ל בזה, מהם אמרו כי לוחות שברי לוחות מונחים בארון אחד, ספר תורה בארון. מה שכתוב, שמת אותו בצד ארון ברית השם, שמת אותו בארון מצד לוחות ברית השם. מהם אמרו כי לשברי לוחות היה ארון לבדו, הוא היה יוצא למלחמה. והפסוקים מוכיחים כי הלוחות השלמות היו בזה הארון שהביאו במחנה, כי למה? אומר הרד"ק שזה לא הארון ההוא. אז פה יש עוד חטא, שהוציא את הארון הזה שלא היה ארון שצריך אותו להוציא. עבירה גוררת עבירה, לא מכרו, אז יצאו למלחמה בלי לשאול את אורים ותומים, בלי להתייעץ. קיבלו עונש ראשון, לא הבינו את המשמעות של העונש, לא תיקנו את החטא. ואז הגיעו למסקנה, עבירה גוררת עבירה, ומוצאים את הארון. כאילו לומר שבגלל זה השכינה מסתלקת מישראל, כי הארון בסוף נפל בשבי. מדוע? כי בגלל חופני ופנחס שלא מכרו. גם בחורבן הבית הראשון חז"ל מדגישים את העניין הזה שלא מכרו. ויהי כבוא ארון ברית השם אל המחנה ויריעו כל ישראל תרועה גדולה ותום הארץ. שמחה גדולה הייתה להם, הם היו בטוחים שכעת הקדוש ברוך הוא יציל אותם. אז מרוב שמחה הם הריעו קולות שמחה, והפלישתים נודע להם, אינני דרך איך הפלישתים נודע להם את הדבר הזה. הוא רוצה לומר שם שני בני עלי או לספר שאלי ושני בניו לא מיכו ביד ישראל על המעשה. זה כאן, כיוון שישראל לא מיכו בידם מלאכתו, הם לא מיכו בידי ישראל מלאכתו שהוציא את הארון.
הם חשבו שמשמר הקדוש ברוך הוא את אהרון ישמור גם את ישראל. כמו שכתוב שאנשי ירושלים שלא חזרו בתשובה אמרו היכל השם, היכל השם. הם חשבו שהקדוש ברוך הוא ישמור את בית המקדש גם ישמור אותם. אצל יהושע באמת, כך היה, אהרון הלך לפניהם ביריחו, כתוב שם, אהרון הברית הולך לפניהם בזמן שסובלו את יריחו. חשבו שזה יעזור להם פה כמו שעזר להם שם. אבל לא חשבו שעיקר התפקיד של בית המקדש זה מה שתראו גם כן בזמן החורבן. זה צריך להתעמק פה קצת יותר בנושא הזה. זאת אומרת, עם ישראל צריך לדעת שכל התפקיד של המקדש זה שכנתי בתוכם, לעורר אותנו להיות קרובים לקדוש ברוך הוא. אבל אם חלילה זה סיבה לחשוב שלא צריכים לעשות תשובה כי הקדוש ברוך הוא בנקה איתנו, וכך היה גם הטעות של אנשי ירושלים בזמן לפני החורבן, אז זה עצוב מאוד. הראו תרועה גדולה מאוד כדרך המנצחים, כי סבורים היו שאהרון יושיע אותם, ולא נתנו דעתם לצעוק אל השם אלא רוב אהרון תחבולה. גם פה. סבורים, כמו שעמד אהרון לישראל בשעה שנכנסו לארץ וצר על יריחו, ככה נצחו את עכשיו. כן. וגם פה, עצם הדבר, שהם הראו עוד לפני הניצחון, שזה לא עשו שלא כראוי. יש מי שמפרש, אבל זה יש מעניין, תורה גדולה, בפשטות כמה, כמו שהיה ביריחו ששם הייתה תורה, אבל הוא רוצה להגיד, תרועה גדולה היה כאן עם השופרות, כתוב כי תבוא למלחמה על הצר הצורר אתכם בארצכם והראיתם חצוצרות. אז כנראה הוא אומר שאולי הם הראו פה בחצוצרות. וישמעו פלישתים, התרועה הייתה כל כך גדולה עד ששמעו את זה גם כן הפלישתים. ויאמרו מה כל התרועה הגדולה הזו במחנה העברים? שלחו כנראה מרגלים, וידעו כי אהרון השם בא אל המחנה. נודע, אני לא יודע איך נודע להם, אולי הם מרגלים, כי זה כבר ראשש. ויאמרו הפלישתים, כי אמרו, בא אל אלוקים אל המחנה, ואמרו, אוי לנו, כי לא הייתה כזאת אתמול שלשום. הפלישתים אמרו, בא אלוקים אל המחנה. המושג מלוא כל ארץ כבודו לא קיים אצל עובדי אלילים. עובדי אלילים מאמינים שכל הכוח, שאפילו אלה שהבינו שהאלילים רק כוח למשוך את הכוחות הרוחניים למקום, אבל שמלוא כל ארץ קודוש, הם לא הכירו את גדות הבורא יתברך, אז לכן הם האמינו שכעת בא הכוח הזה, הם האמינו שלכל עם יש איזה כוח רוחני שמגן עליו, אז הם חשבו שפה הכוח הרוחני של עם ישראל עכשיו נמצא פה וזה יגן עליהם. אוי לנו, מי יצלם מיד האלוקים האדירים האלה? אלה הם האלוקים המכים את מצרים בכל מכה במדבר. אמנם המדרש אומר לא כך. בתוך הקולות נשמעו קולות אחרים. בתוך הקולות של הפחד. אלה האלוקים המכים את מצרים בכל מכה במדבר. היו כאלה שאמרו שכבר גמר את כל הכוחות שלו, העובדה שניצחנו אותם במלחמה הראשונה, אז כבר אין לו את היכולת, את כל היכולות שלו, הוא כבר ניצח חלילה.
לכן נענשו במכה שלא הייתה דחורים ועכברים. התחזקו, אני מוכרח להיות שהיה קבוצה שציננה את הפחד, כי אחרת המשך לא מובן. התחזקו ויהיו לאנשים פלישתים, פן תעבדו לעברים כאשר עבדו לכם, והייתם לאנשים ונלחמתם. תתחזקו. אז זו אותה קבוצה שחיזקה את ידי הפלישתים, אותה קבוצה ניצחה. הם המשיכו להילחם אחרי שחיזקו אותם. זאת אומרת, בהתחלה הם היו צריכים לכאורה לסגת. הם צריכים לסגת, הם פוחדים כל כך. אבל בסוף היו לאנשים. מה הפירוש? אין לנו את הכוח האלוקי, לכל הפחות נלחם בכל הכוח האנשי שיש לנו. ועוד, הייתם לאנשים ונלחמתם, אפילו אם תנצחו מכל מקום תנור דעתכם שנפלתם אותו מלחמה ולא תוך כניעה. כן. זה אחד מהדברים שתבוסה, יש עניין של, חוץ מהאסון שבדבר, הביזיון שבדבר, אצל אומות העולם התבוסה הייתה דבר של ביזיון, כמו שאנחנו רואים אצל אומות העולם. כל התרבות שלהם זה ניצחונות, ניצחונות בכדורגל, ניצחונות. בזה שאני יותר חזק ממך, זה הגדלות שלי. לא שיש לי גדלות עצמית, אלא רק בגלל שאכן מי שיש לו תבוסה מול השני, אז הוא מרגיש מושפל. אז הוא אומר שלפחות את זה נהיה. והייתם על השם ונלחמתם, שזה לא סתבדיתות בריחה מהמערכה, אלא הנהרג שנהרגו בקרב, שזה לפחות כבוד שנהרגו בתוך הקרבות, שהיו אמיצים ונלחמו. והתחזקתם והייתם לאנשים פלישתים, פן תעבדו לעברים כאשר עבדו לכם, והייתם לאנשים ונלחמתם. ולחמו פלישתים, זה עזר לפלישתים לאזור רוח. וינגף ישראל, וינוסו איש לעולם, ותהיה מכה גדולה מאוד, ויפול מישראל 30,000 רגלים. כל אחד ברח הביתה. זה לא יצרו קו הגנה חדש, אינני יודע, לא פחדו שהפלישתים ייקחו את כל המקומות. למה פירוש חזרו הביתה? איש לא עלו. אני מנסה להבין מה הפירוש שבו לרעלו, למה בורחים לרעל? מה, לא פוחדים שיבוא אחיהם? בכל זאת, יש כאן נסיעת ישמעאל, לא פשוט. הצבא מובס. מובס טוטלית. למה לא הולכים ומתקדמים עד הסוף? אלא זה סייעתא דשמיא. כנראה המכה, היינו צריכים לקבל את המכה בשביל החיית, אבל לא יותר, הקדוש ברוך הוא עצר אותם. זה מזכיר לי גם כן את מה שהיה במלחמת יום כיפור. כשקו ההגנה של ישראל נפרץ כולו, יכלו להגיע תל אביב. כך אמר גנרל לון, זאת אומרת, זה נס גדול שהם לא הגיעו, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עצר אותם. גם פה אני מרגיש ככה, כאילו, הם רצו לו עליהם, צריך להקים קו הגנה נוסף, אולי הפלישים התקדמו, לא, הקדוש ברוך הוא עצר אותם, לא נותן בליבם להתקדם. אני חושב שזה כאן חייב לשים לב לנקודה הזאת. והנוס איש לא עליו.
מסביר המלבין, בגלל שנסו לעליו, תהיה מכה גדולה מאוד, כי הם ברחו בצורה מבוהלת, בלי חזית מסודרת, בלי צבא מאורגן, אז המכה הייתה גדולה מאוד, ויפול מישראל 30,000 רגלים. וארון הלוקים נלקח ושני בני אלים מתו, חופני ופנחס. אינני מבין ברור למה ההדגשה הזאת. ושני בני אלים מתו, חופני ופנחס. משמע לי שיש כאן עונש כפול. אחד זה היה בני אלי. אתה, בגלל שהם בנים של אלי שלא מחה. ב' חופני פנחס מצד עצמם. אחרת קשה לי להבין מדוע הפסוק חילק את עצמו. שני בני אלי מתו, חופני פנחס. היה זה רגיד, אנחנו לא יודעים שחופני פנחס הם בני אלי. או בני, למה צריך שני בני אלי על השון הזה? אלא נראה לי ככה. אני רואה שלא עמדו על הנושא הזה. למה כתוב שני בני אלי ואחר כך בני פנחס? אלא, בכל זאת, אני סבור שמה שאני הערתי זה נכון. יש כאן הדגשה שיש כאן חטא כפול. שני בני אלי, כי כתוב הרי מפורש שהפסוק אומר למעלה שהקדוש ברוך הוא שלח את הנביא להודיע לו על אלי, בית אלי. גם לשמואל אמר בית אלי ויכבד בית אלי. אז יש כאן בית אלי בגלל שהוא לא מחה, חופני פנחס בגלל החטא שחטאו, שהם זלזלו במקדש. ממילא נפל אהרון, ברגע שזלזלנו לקחנו אותו, כאילו אנחנו יכולים להחליט מה שאנחנו רוצים עם אהרון, שכאילו אהרון הוא משובד לנו, שהוא צריך להציל אותנו. זה ביזיון גדול, וגם התרועה שהייתה לפני הזמן, לא שאלו ולא ביררו אצל גדולי הדור אם מותר לעשות את זה, אלא עשו את זה לעצמם. אז כאן, זה היה עונש. וירץ יש בנימין מהמערכה ויבוא שלו בימו ומדף קויים ואדמה על ראשו. וירץ יש בנימין. חז"ל אומרים זה היה שאול, ורש"י מביא שחטף את הלוחות מיד גוליית וברח לו. הרד"ק אומר, ורחוק הוא שהוציא אדם את הלוחות מהארון, שהרי כמה נגעים וכמה רעות באו לפלישתים מקדושת הארון, והיות עוד פלישתים לבת קושקים שלחו ביד. אני לא יודע, אני את הרד"ק הזה לא כל כך מבין. אדרבה, הוא רצה להציל את זה, שזה לא ייפול בידי הפלישתים, שזה ביזיון, אז לכן הוא הצליח להוציא את מהכפורת את ה... או שהם הוציאו את הקרובים, את הלוחות מן הארון, אז הוא חטף את זה, זה כתוב שזה כבר היה ביד. הקושייה שלו לא כך מובנת לי. הוא אומר, הוציא רחוק שהוציא אדם את הלוחות מהארון, הוא אומר, איך יכול להיות שגוליית הצליח להוציא את זה? זה אומר, איך גוליית הצליח להוציא את זה מן הארון ולא נענש. על קושייה לשאול לא קשה, כי שאול עשה את זה כדי להציל את כבוד הארון, את כבוד הלוחות. אבל השאלה שלו, איך גוליית הצליח לעשות את זה, רב לוי אמר, 60 מיל הלך שאול באותו יום, והמערכה היה, ושמע שנשבו הלוחות, הלך וחטפם מיד גוליית ובא. רב סימון אומר שהוא היה בשילו, שמע שאול שנשבע לוחות, בא רץ למלחמה ולקח אותו. יש אומרים זה קשה לי מאוד להבין. חטף את אהרון והביאו לשילה, זאת אומרת,
זה כוחות אדירים היה צריך להיות, זה נס מיוחד לסחוב ארון כזה כבד באדם ולבד. הטעם שרד שאול יותר מאחרים, אז יש מי שרוצה לטעון בגלל שהוא הבין שזה קשור אליו. פשוט הפשוט, זה סיבה שהוא אחר כך נהיה למלך. אכפת לו כבודם של ישראל. אנחנו רואים גם כן שהוא ציבה להרוג אותו בגלל שהוא טען שזה כבודם של ישראל, שלא הפלישתים יהרגו אותו. גם המעלה של הנר, שהיה מדליק נרות, אבא שלו היה מדליק נרות במקומות האפלים, זה גם כן מלמד שאכפת לו הציבור, דואג לציבור. הוא טוען בגלל כאן המביא פירוש כזה, שליבו אמר לו שהעניין קשור גם בו, שאמרו חז"ל, שעל שנתן אברהם לאבימלך שבע כבשות, נגזר שיפלו שבעה צדיקים ביד הפלישתים, והם שמשון, חופני, פנחס, שאול ושלושת בניו, ולכן ראה שאול שאחר נפילת חופני פנחס יבוא גם את פקודתו. לא יודע, זה כבר קשה להבין למה הוא הלך להציל את ה... זה אני לא הבנתי. בכל פנים, אנחנו נסכם מה שלמדנו היום. למדנו היום, עם ישראל נהגו שלא קשורה. עבירה גוררת עבירה. נענשו על זה שלא מיכו בחופני פנחס. במקום לעשות תשובה, הם מחזיקים את עצמם כצדיקים ואומרים, לא, אנחנו ניקח את אהרון, כמו שבזמן יהושע, אהרון הלך לפניהם. כמו שכתוב גם כן שבמסורת של אבני ישראל ראים בישראל אהרון ואימא משה כמו שבפוצו ולכו נסו ולכו בניך. זאת אומרת שאהרון היה לו את הכוח, אז הם כאילו במקום לעשות תשובה כאילו רוצים להכריח את הקדוש ברוך הוא להושיע אותם. זה ממש חסרון כבוד מוחלט. לכן נענשו. נענשו ככה, שבצורה כזאת שאיבדו את הראש וינגף ישראל ונוס לשלוח עליו ואז תהיה מגפה גדולה מאוד, כי לא התארגנו של נסיגה מסודרת צבאית להגן. למה הפלישתים לא המשיכו לקחת את כל הערים כמו שיש לנו בפלש של שאול, שם היה כנראה נס מיוחד שהקדוש ברוך הוא ריחם על עם ישראל שיד לא יותר מזה. אמנם הם הגיעו לשילה והחריבו את משכן שילה, אף פעם שזה לא כתוב בתנ"ך מפורש, רק בתהילים כתוב את משכן שילה, אבל פה בסיפור לא כתוב, רק הסיפור כתוב שאהרון נפל בשבי. וירא איש בן המערכה, הוא ברח מהמערכה ויבוא שילה ויאמר, הוא עמד פגועים בגלל מה שקרה. קראת הבגדים, קריאה, כמו על מת. היה כאן מפלה של עם ישראל, אז צריכים לקרוא קריאה. ואדמה על ראשו, הוא גם שם חול על הראש, עד עפר, סימן של אבלות. ויבוא והנה אלי יושב על יד, על הכיסא, יד דרך מצפה, כי היה לי בו חרד על ארון אלוקים. והייתי בא להגיד, בעיר ותזעק כל העיר. רק נכנס, הוא סיפר להם את המפלה. ויבוא, והנה אלי יושב. הנה, זאת אומרת, משמיים כנראה סובבו שאלי ישמע מיד ולכן ייפול וימות מתוך השמועה הקשה ש... והנה, למה כתוב פה והנה? בא להגיד, הנה, לכן לא נאמר לו בצורה מסודרת לאט לאט עד שיתרגל, אלא הנה יושב על כיסא יד דרך, נמצא ביד הדרך, מצפה לראות, לשמוע. כי היה ליבו חרד על הרגיש שאדם הרבה פעמים מרגיש הרגשה פנימית.
יהיו לו חזה מה זה חזה, הוא חרד מעל הלבוד. האיש בא להגיד בעיר, ותזעק כל העיר. כבר רק נכנס, כולם הבינו מה שקרה, ותזעק כל העיר. וישמע אלי את כל הצעקה, ויאמר כל ההמון הזה, ואיש מיהו יבוא נגד אלי. הוא בא נגיד לאלי, ואלי בן 98 שנה, ועיניו כמה ולא יכול לראות. אינני מזמנת. מה זה חשוב לנו לדעת כעת שהוא... אז כנראה, זה בא להגיד לנו איך זה היה בדיוק הפתעה מוחלטת, זה לא ראה. זה אמר מלבין. שאם היה יכול לראות, היה רואה את האיש ואדמה על ראשו וכל העיר כואב בגדים, לא היה מתפעל כל כך וכל השמוע פתאום, כי הנודע לו לאט לאט. ועיניו כמה לא יכול לראות. ויאמר האיש אל אלי, אנוכי הבא, אז בא לי לברר מה הרעש הגדול, אנוכי הבא מן המערכה ואני מן המערכה, נסתי היום. ויאמר, מה הדבר בני? ויאנה בסוף יאמר, נס ישראל לפני פלישתים, וגם מגפה גדולה הייתה בה, וגם שני בניך מתו, חופני ופנחס, ואהרון אלוקים כלככה. ויהי כי אזכירו את ארון אלוקים, ויפול מעל הכיסא אחורנית ועד יד השער, ותשבר מפרקתו וימות, כי זקן האיש וכבד הוא, והוא שפט ישראל לבאים שלה. מה קרה? ארון אלוקים, זה היה הדבר הכי קשה. לא בניו ולא המגפה, אלא ארון אלוקים, זה הדבר הכי חשוב. נפל מעל הכיסא, נכון, בעד יד השער, אני רוצה לומר שזה היה יד השער גבוה. יד השער, התרגום מתרגם כבש אורח טרה. כבש על הדרך, המלבי רוצה להגיד שזה היה גובה ולכן זה שבר אותו. היה... כי זקן האיש וכבד, אומר מרי קארה, לא היה בו כוח לעמוד לסייע את עצמו בידו לחייב לשברה מפרקתו. האיש זקן היה וכבד בגופו משקל, פשטות הוא גם כן המשקל, הוא היה כנראה קצת יותר שמן מרגיל, כבד. אז גם המשקל הזה הוסיף כאן אסון של הפרטי שלו שנשבר למפרקת ומת. הכתוב מסביר למה מת מהר, כי זקן היה איש ועוד שהיה כבד וגם שפט ישראל 40 שנה תואר הציבור מת איש כוכב של אדם. אני חשבתי כבד הכוונה בגלל המשקל של הגוף. שואל שנפל אחורנית, כיוון שלא נתן לב לדור שבא אחריו לכרות במשל דרכם, לכן נפל אחורנית, כאילו בא למר מי שבא אחריו. הוא שפט ישראל 40 שנה, השאלה כאן, באמת, הם שמו לב שצריך להסביר. המלבי אומר, הוא שפט 40 שנה, זה התיש את כוחו. אחרים לומדים, למה הפסוק מדגיש, והוא שפט את ישראל 40 שנה. אומר המפרשים כך, יש מפרשים הכתוב מתאר מה עלתה לאלי בסופו, מצד אחד היה נביא וגם שופט, ובסוף נענש כל כך קשה, שמת מיתה קשה. היה בזה מידה כנגד מידה, אלי לא מיכה בחוזק, לא מספיק מיכה בעוון בניו. אני רוצה להגיד לו משהו, היה לו חשבון
שכיסא הכהונה יהיה שמור לא לזרע אחריו, לכן נענש נפל מהכיסא הזה בתוך הזרע. זה חידוש, לא נראה ככה שכל כך... חז"ל למדו מפה משהו אחר. בא כתוב להודיע מעלתו של עלי, אף על פי ששפט את ישראל מהם שנה, הכיר העוונות, ידע שזה לא משכן יחרב, בכל זאת ששמע בשורה רעה, מת מרוב יגון. וזה שנאמר שפט ישראל 40 שנה, בא חז"ל, למדו חז"ל שאין שמחתו של אדם במשך עד בלא גבול, שהרי עלי היה כהן גדול ומלך ואב בית דין, ביום אחד איבד גם את בניו, נפל מהכיסא ומת. ומה אלי הצדיק כך, הרשעים על אחת כמה וכמה. מה שבא לומר לנו שיש חשבון בסופו של דבר, אפילו האנשים הכי גדולים הם יהיו אנשים טוב. אז זה העיקר למדנו כאן, רק את הקטע הבא, אנחנו רק נקרא את המילים גם פה אותו דבר. כלתו יש את פנחס הרה ללת, כתוב בלי ללדת, אלא ללת. רש"י אומר בגלל חבלי לידה, לדעתי הכוונה ללת היא הרה, היא ילדה לפני הזמן. בגלל ותשמע את השמועה לקחה בגמרא, כמו שכתוב בהמשך. ותשמע את השמועה, ללקח ארון אלוקים, מת חמי אבי שם ותכרה ותלד כנפואה ליצריה. ועת מותה ותתברנה לצוות עליה, אל תראי כי בן ילדת, לא ענתה ולא שתה ליבה. ותקרא לנער אי כבוד, לאמור גלה כבוד מישראל. על מה היא אומרת? על ילקח ארון אלוקים ואל חמי אבישה. שימו לב, היא קודם כל מה כואב לארון אלוקים, אחר כך חמיה שיש בבית ישראל, בסוף רק הכאב האישי של בעלה. ותאמר גלה כבוד מישראל כי נלקח ארון אלוקים. זה בא להראות לנו את הגדלות שלה. בכל זאת, צריכים לדעת, חוכני פנחס, כמו שלימדו אותנו, שחטאי הראשונים לא היו כל כך פשוטים. אנחנו צריכים להבין שבתנ״ך, רבי איזק הלוי טוען שכל מה שכתוב בתנ״ך, והתביעות על, גדול, על אנשים, זה בגלל גדלותם, אז מפרשים את הדברים כל כך בצורה חמורה. אם כי קשה פה לפרש, כי שם יש פירוט איך שהם עשו עם הלקו את הבשר לפני הקטעת החלבים. אינני יודע איך לפרש את זה ממש, אבל חזור על יום כל אומר, חופני פנחס חטאו אינו אלא טועה, הם היו גדולים מאוד, זאת אומרת, זה לא במושגים שלנו. רואים גם מאשתו של פנחס, איך ש... מה כואב לה? לא כואב לה כאב אישי, כואב לה קודם כל אהרון. אחר כך כואב לה חמיה שבט ישראל, ובסוף רק הכאב האישי שלה.